אנחנו עוברים בטוב ד' עמוד ב'. ברכות לסוף הלילה. בלילה. מה זה העניין? ברכות תבכה. שני בתי מקדש. יש לנו בית מקדש ראשון ויש מקדש שני. בפשטות, זה לא סתם שניים, אלא שני סוגים כנראה, שני מהויות. בית מקדש ראשון הביא אותנו לבבל, זה גלות האסלאם, שאת הארצות הספרדים שהיו תחת ארצות באסלאם. הבית השני זה רומי, זה גלות רומי, אשכנזי. אני חושב שפה יש איזה דבר עמוק. אני מנסה כך להבין משהו שנראה לי שמצאתי איזה פתרון. אני כעת לא מוצא את הספורנו. אני זוכר, לפני שנים ראיתי בספורנו, שהספורנו מסביר שכל העניין של המשכן בא אחרי חטא העגל. זה לא סתם כפרה, אלא זה בא כתוצאה גם כן של חטא העגל. מה היה? קודם כתוב בתורה, כל מקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך. בכל מקום תוקעים קורבנות, לא צריך בית. אבל אחרי שאנחנו חיפשנו מתווך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא את העגל מהמרכבה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני אתן לכם בית ששם לא תדעו, כי יש שם קרובים ותדעו את ה... זה ישמור עליכם, שלא תטעו, וכתוב גם כן, למען לא יביא את זה לסירים, זה מסוכן, שכתוב שהקורבנות, כדי שלא יקריבו לעבודה זרה. אבל זה גם משכון, כוונה ככה. כל זמן שהבנו מה זה בית המקדש, מקום קשור לקדוש ברוך הוא, אז היה לנו את בית המקדש, היינו עובדי השם, כשהרחקנו לכת אפילו בבית ראשון, הביאו עבודה זרה לתוך בית המקדש, הקדוש ברוך הוא החריב את זה. אז מה קרה? החזיר אותנו לגלות. ומה קרה בגלות? ויהי להם למקדש מעט. בגלות קיבלנו את בית הכנסת ואת בית המדרש. במקום שזה מרוכז בבית המקדש, זה מפוזר כבר בכל הבתי כנסיות ובתי המדרשות. לכן בגאולה כתוב שכל הבתי כנסיות ובתי מדרשות יחזרו להיות ויקבעו בארץ ישראל. אז שים לב לנקודה כאן שאנחנו רוצים למצוא. הגמרא אומרת במסכת נדרים שבית המקדש, לא בית המדרש, לא לפני, זה הגמרא אומרת כך בנדרים, שהתנ"ך בא רק כשירדנו מדרגתנו, באמת יצא רק חומש. וחמושים יצאו בני ישראל ואת מצרים, אני אומר חמושים הכוונה חומשים, רק אם חמושים היו צריך, ויהושע, שזה גבולות הארץ. כל התנ"ך בא, יוסיף דעת, יוסיף מחוב. כשחטאנו והיה צריך שיחנכו אותנו, אז הנביאים חינכו אותנו. התנ"ך מתי נגמר? עם החורבן הבית הראשון, שנגנז אהרון כבר, אז רק עוד קצת היה עוד קשר עם הנביאים האחרונים. חגי ישראל מלאכי, בגלל שהם עוד היו קשורים עם הדור האחרון של הנביאים, עוד היה להם נבואה. בבבל מסתיים התנ"ך, מגילת אסתר, זה היה הספר האחרון בתנ"ך, זה מגילת אסתר. אני שמתי לב לשם בבל, בייבל. התנ"ך כאילו נגמר שירדנו כבר לבבל, ירדנו דרגה כל כך, קודם היה חומש מספיק, חמושים יצאו בני ישראל ואת מצרים, זה מספיק. אנחנו לא מספיקים, ירדנו בדרגה, אז יש בייבל, בבל. אינני יודע מה הקשר של בייבל ובבל, אבל זה עד כמה שאני משער. הגויים קוראים לזה בגלל בבל, זה בייבל. הגויים קוראים לתנ"ך בייבל, זה בגלל זה מה שאני חושב ששמע. אחר כך, בית שני כבר היה תורה שבעל פה, בעיקר, לא היה כבר אהרון, שמשם הבית השפע של נבואה היה רק מנורה,
מנורה זה תורה שבעל פה רק. כבר אין את הנבואה של, של תנ"ך. מה קורה? כדאי שנשים לב. איפה נחתם? איפה נשלמה הגמרא? איפה נשלמה הגמרא? יש גמרא ויש על זה אחר כך תוספות. אנחנו קוראים לזה תוספות. לא פירוש סתם. שימו לב למילה. תוספות, כאילו זה השלמה של הגמרא. התוספות שבצד, הם שואלים את הקושיות ממקום למקום, מתרצים אותם. הם עשו את כלשון הראשונים, הם עשו את כל התורה כולה, את התורה שבה, את הגמרא ככדור, כדבר מושלם. כל הקושיות והסתירות הם פיינחו. איפה היה רש"י בתוספות? באלזס, איפה זה? במגנץ, ברמייזה, רש"י, ברמייזה, איפה במקומות האלה? היום זה גרמניה, נכון? אלזס, לטרינגיה, משהו... כל אלה, זה גרמניה. שים לב למילה. יש דויטשלנד, אבל אנחנו מכירים את דויטשלנד, איך אנחנו מכירים את דויטשלנד? גרמניה של אדום. המילה גרמניה, שים לב, גרמניה. יש... במילה גרמניה יש כל האותיות של המילה גמרא. כל האותיות? של המילה גמרא נמצא בתור גרמניה. שם גרמניה. תיקח את המילה גרמניה, תראה שכל האותיות של גמרא נמצא בפנים. יש רק תוספת. י' ונון, תוספת, אבל... גרמניה זה, יש לך גמרא עם י' ונון נוספות. אני רוצה להגיד ככה, שהגלות, איבדנו את המקדש, אבל עצם הדבר שאיבדנו את המקדש, עכשיו חזרנו לתיקון של הגלות. הגלות באה לתקן אותנו. איך היא תקנה אותנו? שבלי בית המקדש נשארנו דבוקים בקדוש ברוך הוא. וזה התיקון של חורבנו של בית המקדש. אחרי זה נקרא משכון. כשלא שמרנו את מה שצריך לשמור, היה שנאת חינם במקדש שבא לאחד אותנו, אז זה נחרב, היה המקדש בא לרומם אותנו ונכשלנו בעבודה זרה, אז היה צריך לתקן. לכן בגלות בבל ביטלנו יצר עבודה זרה. והגלות באה לבטל את הנושא הזה של פירוד ושנאת חינם. איך הרב קוק אומר, כבר שאני חושב שזה שייך לכאן. הרב קוק מסביר למה אין שבטים. מאז שגלינו, איבדנו את המושג של שבטים. בארץ ישראל היה 12 שבטים וכל אחד היה צריך להכיר את החלק שלו. היה צריך להיות יותר מיוחד, להתחתן זה בזה. כשיצאנו ממצרים, עברנו בים, אז הים היה 12 שבילים, כל שבט ושבט צריך להיות לו את המיוחד שלו. למה? רואים כמה חשוב שכל אחד יכיר את השבט שלו. אבל בגלות, הקדוש ברוך הוא ביטל את השבטים, גרם לנו שאנחנו לא מכירים, חוץ מלוי, אנחנו לא מכירים אף שבט. אנחנו יודעים לעצמנו שאנחנו בעיקר מיהודה, אז קוראים לעצמנו יהודים. אבל בתוך יהודה היו הרבה שבטים. למה? כדי שזה יהיה, זה תיקון לאחדות. כשנחזור בימות המשיח למקומנו, יהיה עוד פעם חלוקה של שבטים, כי אז אנחנו נוכל להבין את המשותף, גם כשאנחנו שבטים כנראה. ואני חושב שזה גם אולי הסיבה אחרי משכן שילה. למה לא היה אהרון במשכן? בנובי גיבון, שימו לב לנקודה הזאת. אני שברתי את הראש בהתחלה עד שמצאתי מישהו שמדבר על זה, על נובי גיבון. למה בנובי גיבון לא היה אהרון? היה רק במה גדולה. אהרון היה בירושלים, והמזבח היה בנובי גיבון. המשכן עם אהרון היה, זאת אומרת, המשכן עם המזבח היה בנובי גיבון. למה? כדי לומר לנו שאנחנו צריכים גם בלי המקדש להתרומם. אני חושב שזה היה הסיבה, שקורבנות יחיד אפשר היה רק נדבה להביא. חובות אי אפשר היה להקריב שם
בלי משקל שלו, רק גדול בגמון היה אפשר להכיר רק במה, קורבנות ציבור. ולא לא קורבנות יחיד, כדי ללמד אותנו שאם אנחנו לא רואים, אז בית המקדש נלקח מאיתנו, גם משקל שלו נלקח מאיתנו, כמו שרש"י מביא, שיוסף בחר על בנימין בגלל שני בית המקדשות שלו. בנימין בחר על יוסף על משכן שילה שחרב. משכן שילה. יש כאן, אז בינתיים, זה היה כמו גלות, בין חורבן משכן שילה עד בניית המקדש בזמן שלמה, הייתה תקופה כמו גלות, שאין את השעת השכינה מלאה, כי הארון לא נמצא במשכן, כדי שנתקן את זה גם בלי השעת השכינה, כי אנחנו לא ראויים לרכז את הקדושה, אלא אדרבה, כשכל יחיד ויחיד צריך להיות כמו שכתוב, ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם, לא בתוכו, אלא בתוכם, בתוכו של כל אחד ואחד מישראל. אז כנראה כדי לתקן את הסיבה ששילה חרבה, היה צריך דווקא במדרגה של עבודה פרטית של כל אחד לתקן, כדי לזכות למקדש. אז זה הלילה, כאן שתי מקדשות, מה שמדגיש כאן את הלילה. לילה של הגלות, חושך, הסתרת פנים, ודווקא שם מתגלה הגדלות של עם ישראל. אפילו בהסתרת פנים נשארנו נאמנים לקדוש ברוך הוא. זה הגלות. שם נתגלה כוחו של עם ישראל. וזה התיקון. כשנזכה לגמור את התיקון הזה, אז ייבנה המקדש בחזרה. על עסקי לילה, שנאמר ותישא כל העדה ויתנו את כולם ופועם בלילה הוא. אמר רבא אמר ויוחנן אותו לילה תשעה בהוויה. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל אתם פריתם בחייה של חינם, אני אקבע לכם בחייה לדורות. השרשרת תמיד נקרעת בחוליה החלשה. שם התגלתה החולשה של עם ישראל בקשר עם הקדוש ברוך הוא. לכן היה צריך ללכת לגלות, אומר, כדאי שנשים לב לנקודה הזאת, מה אומר הקדוש ברוך הוא? כשהוא סלח להם על חטא המרגלים, הכתוב, עולם חייני השם, ימלא כבודי את כל הארץ. שואל הנציב, מה הקשר לעניין הזה שהקדוש ברוך הוא סלח לנו? אומר הנציב כך, אמנם אני סולח לכם, אבל הורדתם את המדרגה של ארץ ישראל למצב כזה שאי אפשר כעת מארץ ישראל להפוך את העולם, תצטרכו לצאת לגלות שמכם ילמדו את האמונה בעולם על ידי גלות. גלות זה מלשון גילוי, גילוי השכינה יהיה על ידי שאנחנו גלינו בארצנו. אז זה מה שכאן. החוליה החלשה, אם היה החוליה הזאת חזקה, לא היינו צריכים לצאת מארץ ישראל אלא מכאן. העולם היה לומד מאיתנו. כיוון שלא הערכנו מספיק את חשיבותה של ארץ ישראל, אז אנחנו צריכים להיות בגלות. חוזרים לאט לאט לאותו מצב, עכשיו מלמדים מפה, דרך סקייפ, דרך אינטרנט, מלמדים מפה אנשים שיושבים רחוק רחוק. יש בכמה שעות תוכניות כאלה, יושבים אברכים. נכון, זה בגלל שכבר אנחנו לקראת התיקון של העולם. שזה באמת, אנחנו לא צריכים כבר מכאן, זה לא רק זה, אלא המחשב הדיגיטלי בא לעולם בדיוק כשחזרנו לארץ, בתש"ח. יחד עם חזרתנו לארץ, בא שתי דברים באו לעולם. המטוס בא יחד, אחרי הצהרת בלפור, בא המטוס ככלי תחבורה. כתוב מי אלה כיענים, כיענים מעל הרובים. מי אלה כיונים, כתוב, כאב תעופן הכיונים אל הרבותיהם. נגיע לארץ ישראל במהירות כמו אנשים שעפים.
המטוס. ולא רק שהמטוס הביא אותנו מהר, אלא היום אני נסעתי להונגריה, בצהריים נתתי שיעור בהונגריה ובערב אכלתי בבית. היום אפשר גם כן, קיבלתי כרטיס לנסוע להונגריה בבוקר, להדליק נרות חנוכה מול הפרלמנט ולחזור הביתה בערב. היום זה אפשרי, זה המטוס באינטרנט. מה זה מחשב דיגיטלי, מתי זה? בתשנ"ח. זה הבסיס של האינטרנט, של כל הדברים היום. של הפקס, של הכל, זה המחשב הדיגיטלי. הומצא בתשנ"ח. תשנ"ח? 48, 1948. אני מבין, אבל כבר היה מחשב? דיגיטלי, אז בא לעולם. אמנם זה היה שלושה חדרים. המחשב הפרקטי של מה שיש לנו היום ככף היד לקח הרבה גלגולים עד שהגיענו למצב הזה, אבל שם זה התחיל. יחד עם שובנו לארץ התחיל המחשב הדיגיטלי. מעיין המקדש בכל ישראל, אתם פחיתם בחייה שחינם להקביל לכם בחייה לדורות. דבר אחר בלילה, שכל הבוחר בלילה כולו נשמע. הבכי שלנו על החורבן זה בולט. נפוליאון עבר ליד בית הכנסת בתשעה באב וראה את הילדים יושבים על הארץ ומקוננים. נכנס שם בהתרגשות ושאל מה קרה. אמרו לו שנחרב בית המקדש. למה לא סיפרתם לי? אמרו לו, איך היינו יכולים לספר לך? כבר עברו יותר מ-1700 שנה מאז. אמר, ככה? עם אז הוא הוסיף, עם שבוחר כל כך הרבה שנים יבנה את החורבן שלו. הבוחר בלילה כל הנשמע, העבר שלנו בתשעה באב בולט. דבר אחר בלילה, שכל הבוחר בלילה, כוכבים מזלות בוחרים עמו. כיוון שרואים את הכוכבים והמזלות, אז כאילו, הכוכבים והמזלות גם כן. כמו שאנחנו רואים את הכוכבים, אז כאילו הכוכבים גם כן מצטרפים. אני אחרת לא מבין מה זה, כוכבים ומזלות מצטרפים איתנו לפחות. כל הבוחר בלילה כוכבים מזלות בוחרים עמו. זאת אומרת, זה כנראה ההרגשה של הבן אדם שכל הקוסמוס, כל הבריאה כולה משתתפת איתו. דבר אחר, בלילה שכל הבוחר בלילה שומע כל הבוחר כנגדו. בלילה שזה קולות נשמעים וזה גם עצוב, הלילה זה בעצם עצמו החושך משרה אווירה של כדרות על האדם. הוא שומע בכי, זה מוסיף בכי כנגדו. הבכי שלנו בתשעה באב הוא עם חד, זאת אומרת, מעשה באישה אחת שכנתו של רבי גמליאל שעומד בנה והייתה בוכה עליו בלילה, שמע רבי גמליאל כולה ובכה כנגדה. עד שנשרו לשריסי עיניו, למחר הכירו בו תלמידה והוציאו משכונתו. דמעתה הלחייה כל הזמן, הדמעות עדיין על הלחי. לא התייבשו ולא נתנגבו. כי זה המשך כל הזמן, הכאב כל הזמן. אנחנו כבר 2,000 שנה בגלות. אמר רב אמר יוחנן, כאישה שבוכה על בעל נעוריה, שנאמר אלי, כבתולה חגורת שק על בעל נעוריה. אלי, זאת אומרת, אלי זה קינה, כוננת כבתולה, חגורת שק על בעל נעוריה. מה עומק המשל, אני עדיין לא יודע מה הכוונה. רש"י אומר שבוכה תמיד, זה אישה צעירה שהייתה אלמנה, כל הזמן בוכה על הבעל שלה. מה היסוד בזה? אני מנסה להבין מה למדנו בזה. כל הבוכה בלילה. אומר, בלילה, שקולו נשמע, אז כל אלה שידידים שלו שומעים, כל הכוכבים, בלילה רואים את הכוכבים, אז ממילא, בעל נעוריה אל השכינה שנפרד ממנה. זוכרתי לחסד נעורייך. לא, זאת אומרת, כל הזמן.
בעל נורא, הכוונה, אנחנו זוכרים את הימים היפים בהתחלה, כמו שבקינות אנחנו רואים בצאתים מצרים ומול בצאתים מירושלים. מזכירים לעצמנו את השכינה שהייתה, זכרתי, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר, זכרתי לחסד נורייך, אהבת כלונותייך. אנחנו גם כן זוכרים את הימים היפים שיצאנו מצרים ניסים גלויים. הקדוש ברוך הוא ממש מראה לנו את גודל החיבה שלו שהייתה. ולעומת זאת הגלות, אנחנו משווים את הסבל ואת הצרות, את הסתרת פנים, אז מוסיף כאב על כאב. היו צריה לראש, מה זה היו צריה לראש? מי שנגד עם ישראל, עם הרב אמרו, יכול הכל המצר לישראל נעשה ראש. למה? למה כל המצר לישראל נעשה ראש? אחד מהסיבות הוא כדי שלא יהיה זלזול בעם ישראל. מי מנצח? את עם ישראל תמיד האימפריות, לא עמים קטנים, אלא כאימפריות, שזה לא יהיה בושה ליהודים. זה אחד הסיבות. או אחרת, למה כל מי שמצר לישראל נעשה ראש? שנאמר, כי לא מואף לשם מוצק לו, כי את הראשון נקל ארצה זבולון, וארצה נפתור יכון לבדים. דרך הים מעבר ידי גליל הגויים. אמר רבי יוחנן, כל המציק לישראל אינו אויב. כוונה, האנטישמיות לא פוסקת. כמו שאנחנו אומרים, שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. עד היום לא נשתנה המצב. לא עליכם כל עוברי דרך, אמר רבי יוחנן, מכאן נקוב לנו מן התורה. זה דבר מאוד מעניין. מה זה קובלנה? מכאן לקובלנה מן התורה. כי אדם מודיע צרו לאחר, צריך שיאמר לו לא תבוא לך זאת, כמו שבא אליי. למה? זאת אומרת, הוא בא להגיד, אם אדם מספר צרות שלו, אז הוא צריך להגיד לו, לא עליכם. אנחנו רגילים לומר לא עליכם בעין, אבל צריך לתקן את זה לא עליכם בעלה, לא אליכם. אנחנו רגילים לא עליכם. אנחנו לא יודעים איך להגיד עין, אשכנזים. לא יודע, בגלל שמבחינה הגיונית היה נראה לנו יותר להגיד לא עליכם. רגע, אז אם עין זה משמעות, מה? אם לא עליכם, אם עין זה מה? לא עליכם, עליו של האדם. אליכם זה אותו דבר למעשה, אליכם זה אליו, עליכם זה עליו. זה המשמעות. מה ההבדל? אין, ההבדל אני לא רואה הבדל, זה אותו עניין, שלא יקרה לו מה שקורה. שאלה תן לכם מה שקרה כזה. זה אותו מובן. למה עליכם ועליכם אני לא יודע את ההבדל? למה אני חושב את זה? כי הסבא מכלם הקפיד, מישהו כתב לו עליכם בעין, אז הוא הלך ותיקן לו את זה, שזה יהיה עם א', שזה יהיה כמו שכתוב בתנ"ך. זאת אומרת, הדייקנות, אינני מבין כל כך טוב מה אכפת לו, כי המשמעות היא אותו דבר. איפה זה כתוב? איוב. באיכה, סליחה, באיכה זה כתוב. לא עליכם. באיכה. שם כתוב לא עליכם כל עבוד דרך. ואחד כתב, כמו שרגילים בני אדם לומר, לא עליכם. אז במכתב שלו, מי שכתב לא עליכם, הוא תיקן את זה. חזר ומחק את זה וכתב לא עליכם. הוא לימד אותנו שצריך להיות דייקן, דייקנות צריכה להיות. שלימות של דיוק, גם בזה. למרות שזה לכאורה אין הבדל, המשמעות היא אחת, שלא יהיה לשני מה שקורה לבעל הצרה. כמו שרש"י אומר, כשאדם מודיע צרו לאחר, צריך שיאמר לו לא תבוא לזאת לך, כמו שבא אליי, כי קשה הוא לשמוע, כשפעמים חוזרת עליו ומקפיד על כך, אין בו משום ניחוש. לשון אחר לקובלנה, כשיש לו צרה יודיענה לרבים, קובלנה צעקה, לשון אחר, נגד. זה בארמית אומר בזה כבל, מול. כי אדם שומע לך אמרה, לא כנגדך, אני אומר, הכל זה אותו משמעויות. שאדם אומר, מספר על הצרות, לא רוצה, למה, אני חושב ש... אני אוסיף מילה אחת, החינוך מביא לשון, צרת רבים חצי נחמה. אז שלא יחשוב האדם שמספרים את... שאדם שמספר את צרותיו, שלא יחשוב שהוא רוצה את הנחמה הזאת, שיראה שגם אחרים סובלים כמוהו.
זה אומר לא עליכם, לא, אני לא רוצה שיהיה למישהו צרה דומה לי, לא רוצה בזה להתנחם בצרת רבים חצי נחמה. ככה אני הבנתי שזה עיקר המשמעות כאן, שהוא לא רוצה להתנחם בצרת רבים, לכן הוא מברך את השני שלא יקרה לו את זה. חורבן בית ראשון, אומרים כאן, זה החטאים, והיו זה. חורבן בית שני, חטאנו, אשרנו, בגדנו, הרי גמרא בפי ו', עמוד נראה לי, שם אומר שבן אדם שהוא יפלל ביום, אני לא פה, זה ביום ביום. כשמתפלל אמר עליו ביום כיפור על החטאים שלו, הוא לא חזר במשך שנה, הוא לא חייב ביום כיפור האחר להתפלל איזה שוף להגיד על זה. שמו כקרף, מחזרת להקיע, אז מה? לחזור או לא לחזור? מה? אדם פרטי קודם, הוא מתפלל. הוא במשך שנה לא עשה שום דבר. אבל יש עוד דבר, יש חטאים של האומה גם כן. זה עדיין לא תוקן, עובדה שאנחנו בגלות, כל הזמן שאנחנו עדיין בגלות, זה משהו לא תיקן. אז יש גם עניין לצער, להצטער על חטאי הזולת גם כן. אנחנו ערבים, כל ישראל ערבים זה לזה. איך להסתדר בין זה? כנגד תמיד ולא לחזור על משהו, רבן יונה אומר, רבן יונה, יש לרבן יונה עצה, לא להגיד בפה, אלא לחשוב במחשבה, רבן יונה בשערי תשובה כך אומר. אבל פה פשוט מאוד, רבי יוחנן אמר, בירה תוכיח שחזרה לראשונים ולא חזרה לאחרונים, סימן שעדיין לא תיקנו. אז יש לנו להתאבל גם על החטאים הקודמים. כל עוברי דרך, אמר ואמר, אמר ורא, בסרוניק עוברי הדת, כל עוברי דרך, מסתכלים עלינו כאילו אנחנו עבריינים. למה? דילו בסדום כתיב, כאשר אם תירא סדום. ובירושלים כתיב, ממרום שלך יש בעזרתי ואבדנה. ישבור אותנו כמו סדום, ישבור אותנו לסדום. סדום כתיב השם עם תיר הסדום, בירושלים כתוב גם אותו דבר. זאת אומרת, ישבור אותנו לסדום, כך אומר רש"י. וירדנה שרף אותנו כמו שיניש את סדום, כך גם יניש אותנו בחומרה רבה, כדי לומר שחטאינו. האמת היא שבתנ"ך כתוב, כסדום היינו כאמרה, דמינו, אם... יש ביטויים כאלה, כסדום אמרה, חלילה. כתיב, ויגדל עוון מחטאת סדום, כתוב מפורש, ויגדל עוון עמים מחטאת סדום. אחי, משוא פנים יש בדבר, מה נפשך? אם חטאנו יותר מסדום, למה נענשנו פחות? אמר רב אמר רבי יוחנן, מידה יתרה הייתה בירושלים, שלא הייתה בזור. הנה סדום כתוב, הנה זה היה עוון סדום, אבותיו לגיון שפתך ובידני וביון לא יחזיקה. ואילו בירושלים כתיב, ידי נשים רחמניות ושווה ידיהם היו ברות לבוא, שדאגו אחד השני. בכל זאת, היה חסד. בשואה התגלה דבר מעניין אצל החוקרים. אדם מסר נפש לא רק לקבל טובות מאחרים, אלא אותה מסירות נפש הייתה לתת לאחרים. נתגלה שאדם מוכן למסור נפש גם בשביל לעזור לאחרים, לא רק לקבל מאחרים, אלא גם לתת. וזה במיוחד אצל עם ישראל, ידי נשים רחמניות. יבי סדום, פרט, אני אדון, עכשיו, ברתי מישהו, כתב משהו נגד. עשה איזה, כתב איזה סיפור באינטרנט נגד משכב זוכר וכל איזה עניין כזה. הוא קיבל מכתב, מכתב לא ראיתי, כך בסיפור לי. קיבל מכתב משני רבונים ממוסקבה, אני מכיר רבונים איזה אישים. שהם כתבו, זה לא כדאי להם לכתוב ככה שזה מחלה, וזה לא זה, מחלה, אנשים חולים, מה אתה כותב, זה... לא מבין מה שהם כתבו. אני גם לא מבין. זה לא נכון. זה לא נכון, אם הקדוש ברוך הוא אמר
להניש את האדם בחומר הכי גדול בסקילה, זאת אומרת שאדם יכול להתגבר על עצמו. לא, מי שכתב את זה הוא פשוט לא מספיק אדם מהתורה. צריך ללמוד יותר תורה. סילה כל אבירה ישן בקלבי. כי אדם שאומר לחברו נפסלה מטבע הזו, יצא מן השימוש. הלשון הזה, מטבע שנפסלה, זה צריך להבין את זה קצת מה זה. סילה, פסולים וכבושים, יצא מן השימוש. שטרות כסף שיצאו מן השימוש, זה לא שווה כלום. סילה בירי, זאת אומרת, כאילו, הקדוש ברוך הוא נהג איתנו, כאילו אנחנו כבר לא עמו, לא מתאימים להיות עמו. רצו עליי פיהם, אמר רב יוחנן, שמה יקדים פה לעין, אז עשו איך, הפרקים שלך כתובים בצורה של א' ב', אבל הפה, האות פה היא כתובה לפני האות עין. אז הוא אומר, למה יקדים פה לעין? בשביל מרגלים שמעו בפי מה שלראו בעיניהם. זה היה הוצאת שם רע, לא לשון הרע אלא הוצאת שם רע. זה בא להגיד שזה הכישלון שלנו היה מצד הוצאת שם רע. אוכלי עמי אכלו לחם, השם לא קראו. אמר רב אבי יוחנן, כל האוכל בנחמם של ישראל טועם טעם לחם. ושאינו אוכל מנחם של ישראל אינו טועם טעם לחם. לא יודע מה הכוונה, ננסה להבין את זה. מה שאני יודע, אצל הגויים לתת להם בשבת חתך חלב וצלחת שוט, זה היה דבר בחוץ לארץ, נתת להם וזה היה אצלהם משהו מאוד מיוחד. מה זה מיוחד? לפעמים היית צריך את העזרה של הגוי, בשבת, לכבות שרפה או משהו כזה. נתת להם. יש להם הנאה מיוחדת, רש"י אומר הנאה מיוחדת ממה שגוזלים את היהודים. אם זה גזל יהודי, זה הנאה מיוחדת. רש"י לומד ככה, שזה, אני לא מבין כל כך טוב את העניין הזה, למה כשהם מצליחים לגנוב משהו מהיהודים, זה שמחה מיוחדת להם. שכנראה השפלה של היהודים שהצליחו לנצח אותנו, להשפיל אותנו, אני לא יודע בדיוק מה השורש של הדברים, אבל כך כתוב פה. וזה מיוחד, וכך לומד רש"י. כל האוכל מלחמם של ישראל, זה נקרא לחם שלה. אם הם לא הצליחו לגנוב מהיהודים, זה לא כלום. השם לא קראו. הרב אמר אלו הדיינים. הדיינים נכשלו. הדיינים לא דנו משפט צדק, לכן נענשנו כל כך. שמואל אמר, אלו מלמדי תינוקות, לא חינכנו את הילדים. מי מנע? מי מנע אותם? מי קרא לאלה שאין להם חלק לעולם הבא? מי קבע? במשנה כתוב, למדנו שאלה שאין להם חלק לעולם הבא. היא מנה אותם, אמר ושה, שכנסת הגדולה מנהל. אמר יהודה מרר, ביקשו לבנות עוד אחד. לא רוצים להזכיר מזה, רצו לבנות את שלמה המלך גם כן. בין אלה שאין להם חלק לעולם הבא. דווקא בגלל גדלותו הגדולה בחוכמה, הכישלונות שלו נחשבים ככישלונות חמורים ביותר. דווקא בגלל הגדלות שלו. לא כתוב, חז"ל אפילו לא רוצים להזכיר את שמו. זה לא... רש"י כותב, אבל בגמרא לא רצו להזכיר את שמו מפני כבודו, לכן אמרו עוד אחד, בלי להזכיר את השם. באה דמות יקנו של אביו, ונשתתחה לפניהם ולא השגיחו עליהם. באה אש מן השמיים, ולכרחה אש בסוף ולא השגיחו עליהם. יצתה בת קול ואמרה להם, איך אתם מעיזים להגיד את זה? חזית האיש מהם ולחתו לפני מלכים, יצא בת, יצא בני חשוקים. מי שהקדים ביתי לביתו,
ולא עוד, אלא שביתי בנה בשבע שנים במהירות. ביתו נתן לדברים להתגלגל לאט, 13 שנה, לפני מלאכים התייצר, בא להתייצר מלאך השוקים. לא השגיח עליהם. יצא בת כל ואמרה ממך יש למנה כמאסת בי, כי אתה תבחר ולא אני. כתוב פה דברים לא רעים. מה כוחו של בית דין של מטה? אילו בית דין של מטה היה פסק על שלום המלך שאין לו חלק לעולם הבא, לא היה לו חלק לעולם הבא. הקדוש ברוך הוא בסוף אומר, הקדוש ברוך הוא, מה אתם קובעים, אני קובע, מה אתם קובעים? כתוב פה דברים מבהילים בגמרא הזאת. מה זה גדול כוחו של בית דין של מטה? עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא צריך כאן להתערב ולומר להם, תפסיקו, זה, אל תתערבו. כתוב בירושלמי, אקרא לקל גומר עליי, הלוח העברי מראה לנו שאנחנו קובעים את הזמנים, למשל ילד שנולד אחרי חברו, הוא נוגע לנו עכשיו, עכשיו אנחנו בתוך אדם. ילד שנולד אחרי חברו יהיה בר מצווה לפני כן. מי שנולד בחף אדר א', ומי שיוולד ביוד או א' חדר ב', בשנה 13 יהיה רק אדר אחד, זה שנולד יותר מאוחר באלף, יהיה בר מצווה מיד באלף, זה שנולד בחף, יחצה חכות עוד 20 יום, אחרי חברו. בן אדם נולד באלף אדר, אז הוא... איזה אדר, איזה אלף אדר, טל? הוא חוגג רגע, הוא חוגג יום מילדו שלו כל שנה. כן, אני מדבר מי שנולד באדר א', מי שנולד באדר א', בכף אדר א', ואחד נולד בבית אדר ב', ויש בשנה 13 רק אדר אחד, זה שנולד באדר ב', יהיה בר מצווה לפני זה שנולד באדר א'. זה מה שכאן מעניין. זאת אומרת, הוא נולד אחרי חברו, והוא נהיה גדול לפני חברו. לא, סתם, יום הולדת שלו. הוא נולד באלף אדר. איזה אדם? שנה מעוברת, שנה רגילה, לא הבנת את השאלה. רגיל, רגיל. הוא חוגג כל ה... אז זה מחלוקת, אם באדר א' או באדר ב', זה העיקר היום הולדת שלו. אנחנו נוהגים באדר ב', בעיקר. אז רגע. אבל זה לא קשור לעניין שלנו, אנחנו מדברים פה על הכוח של בית דין, שהכוח של בית דין קובע בשמיים. אקרא לקל, אני קורא לקדוש ברוך הוא גומר עליי, כמו שיש ביטוי, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, כביכול הצדיק יכול להכתיב גם בבית דין של מעלה, עד כדי כך הקדוש ברוך הוא. אתם פה רואים עד כמה היה גדול כוחם של אנשי כנסת הגדולה, שהיה צריך להתערב, דוד המלך היה צריך להתערב, אש משמיים ירדה ולא היה אכפת להם. הם נשארו בדעתם, עד שהקדוש ברוך הוא אמר להם, תפסיקו, זה לא העסק שלכם. יצאה בת קול ואמרה, ממך תשלמנה כי מאסת, כי אתה תבחר ולא אני, מה אתם רוצים לקחת? אני לא הבנתי את הגמרא הזאת, אני מוכרח להגיד, דבר אחד אני כן למדתי מהגמרא, עד כמה גדול כוחו של בית דין, אבל יותר מזה אני לא מבין פה, איך אנשי כנסת הגדולה יש בת קול והכל, מה הם נשארים בדעתם? זה מזכיר למה שרבי ישוע אמר במוציא שם, כשיצאה בת קול ואמרה, מה לכם אצל הרב לזר בני שהלכה כמותו בכל מקום? אמר רבי ישוע הרגלה ואמר, מיום שניתנה תורה בסיני, אין אנחנו משגיחים בבת קול, שנאמר אחרי רבים להטות. שם היה הכלל של רבים להטות, אבל פה לקבוע מי יהיה בעולם הבא, מי לא יהיה בעולם הבא, זה כבר לא שייך לכללי ההלכה. שם זה כללי הלכה, אומר, כללי הלכה שניתנו בסיני לא ניתנים לשינוי. אפילו בת קול משמיים לא תשנה אותו, את הכלל. אבל פה אני, זה דברים גדולים מאוד בשבילי, אני לא יודע להסביר את זה. הדבר היחידי שאני לומד מזה, עד כמה גדול הכוח של בית דין. זה מוות, מבין ממש. מתערבים בשמיים והבית דין לא מתחשב בזה, עד שהקדוש ברוך הוא אומר להם, תפסיקו, זה עסק שלי, זה לא עסק שלכם. הרי זה נורא, זה ממש מבין מה שכתוב פה. אני לא יכול לרדת לעומק הדברים, זה נראה לי מדי גבוה מהבנתי. תראו מה שכתוב. יצאה בת קול, אמר לה. קודם כל, בת קול ראשונה אמרה להם, תראו את הגדלות של שלמה. הם לא רוצים להסתכל על הגדלות של שלמה.
לא השגיחו עליהם, על הבת קול. אז יצא בת קול ואמרה להם, אל תתערבו, זה לא עסק שלכם. אתם נכנסים יותר מדי בעניינים של ההחלטות שלי. כמו שהרמב״ם אומר, אנחנו לא יכולים לשפוט את ה... אף פעם אנחנו לא יכולים לשפוט את המעשים של הבן אדם. מה הזכויות והעבירות של בן אדם. אז לא אתם שתשפטו את זה. זה לא לשפיטה של בני אדם. דורשי רשומות, היו אומרים, כולם באים לעולם הבא, הם מחפשים שכולם יגיעו לעולם הבא. כתוב, יחשוב מחשבות לבל ידך ממנו נידך. בספר שמואל שם, האישה אמרה לדוד, יחשוב מחשבות לבל ידך ממנו נידך. הקדוש ברוך הוא מחפש כל דרך שאפילו הרחקים לא יעבדו. שנאמר לי גלעד ולי מנשה. אפרים מעוז כמנשה, אפרים מעוז ראשי, יהודה המחוקי, מואב סירחסי, על אדום השיך נעלי על אפי שזה תורי. לי גלעד, זה החרב שנפל ברמות גלעד. מנשה כמשמעו, המנשה מלך יהודה. אפרים מעוז ראשי זה רבם, שבא מאפרים. יהודה המחוקקי זה הכי תופן, שבא מיהודה. מואב סירחסי זה גחזי, של הקהל עסקי רחיצה. שמה ששמע נאמן בא, על אדום השליך נעלי זה דואג האדומי, על הפשת את רואי, אמרו מלכי אשר לפני הקדוש ברוך הוא, בבודו של עולם, אם יבוא דוד, שרק תפלישתי, במסירות נפש הלך להילחם נגדו ליד, וריש את בניך, מה אתה עושה לו? הרי הם פגעו בדוד המלך, שכל כך מסר נפש למען כלל ישראל, והם רצו לפגוע בו. אמר לו, אמר להם, הלילה זאת אמרים, אז אני אחבר אותם, אני אעשה את הארדות שלהם. טוב, זה כבר נושא חדש. מדוע שובבה העם הזה, ירושלים משובת, משובת נצחת? אמר רב, תשובה נצחת השיב הכנסת ישראל לנביא. אמר להם, נביא ישראל, חזרו בתשובה. אבותיכם שחטאו אחד מהם. תראו מה קרה לדור שחטאו. אמרו לו, בנביאיכם שלא חטאו אחד מהם, גם הצדיקים מתים. שנאמר, אבותיכם היה הם ונביאים על עולם יחיו. אמר להם, חזרו ועוד, שנאמר, רב דבריי וחוקיי שתביא את עבודיי הנביאים. חזרו, זאת אומרת, מה הם באו לומר לנביאים, זאת אומרת, כשבאו לתת להם מוסר, הם לא קיבלו את המוסר, כי היה להם טענות. אב דוראי ראשי צוויתי עדיין נביאים, שמואל אמר, באו עשרה בני אדם, וישבו לפניו, לפני יחזקאל, אמר להם, חזקו בתשובה. אמרו לו, עבד שמחרו רבו, ואישה שגירשה בעלה כלום, יש לזה על זה כלום? אמר לה הקדוש ברוך הוא לנביא, לך אמור להם, איזה ספר כריתות שלכם, אשר שלחתי עמי מן השעה שמכרתי אתכם לו, אין בעוונותיך נמכרתם בשבילכם שולחי מהם. היינו דאמר ריש לקיש, מה ידעתיו דוד עבדי נבוכדנצר עבדי. טוב, אז אנחנו נשאיר את השם ייתן מחר, בלי נדע נלמד כאן את הנקודה הזאת כאן. נבוכדנצר עבדי זה לשון לא פשוט. התופסיות שהוא עשה. השליח של הקדוש ברוך הוא להעניש אותנו, זה גם נקרא אוהבת. גם אלה שעשו לנו צרות בהיסטוריה, זה לא סתם. לא בחינם בשואה, הם היו עבדים של הקדוש ברוך הוא להעניש אותנו. אמרו את זה קודם, הצדיקים, דורות קודם, דיברו הרבה על זה, על הנושא הזה, שאנחנו נשלם מחיר כבד על הרפורמים. ובגרמניה מה שהיה, וזה קרה.